כי טוב שכר רך משכר כסף וכל חפצים לא ישבו בה. ריבונו של עולם, אתה יודע מה השכר שלי? התורה עצמה, העירת שמיים עצמה. בסטייפלר עליו השלום, רבי ישראל יעקב קנייבסקי, זכותו יגן עליו לכל ישראל. יש לו שיר, והוא כותב בשיר הזה, הוא כתב שהוא כתב, ביטחוני, בצורי, זה האוצרי. אתה יודע מה הביטחון, מה האוצר הכי גדול שלי? זה הביטחון שלי. אתם יודעים, פעם היה, יש סיפור במדרש. המדרש מספר שהיה אדם אחד, אתם יודעים, תמיד אוהבים לצחוק על הדתיים. במה אתה עובד? הורים חרדי, במה אתה עובד? הורים ילד קטן חרדי. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני ינשוף. מה זה מה אתה רוצה להיות גדול? קרנף. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אני מכיר אנשים אחרים שרצו להיות שיהיו גדולים. מהנדסים. והיום הם מהנדסים את השורות של הסבים שלהם. למה מישהו מתכנן איך הוא יהיה? מה זה מה השאלה המטומטמת הזאת לתפוס ילד בבל את המוע? מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? תנא דבי אליהו. מה אני רוצה להיות? אני רוצה להיות ירא שמיים. עבד השם. מה תאכל? למה אנחנו נראים לכם מוזנחים? ברוך השם. שתבח שם הולד, רק בשבת מה שאני אוכל, אתה לא אוכל שנה וחצי. שנה וחצי אתה לא אוכל מה שלכם בשבת. אתה משוגע? אתה יודע כמה אנחנו אוכלים בשבת? לא פסיק פומה מגירסה. יש כאלה באמצע הלילה בשבת קמים ככה. הולכים למקרר, בעיניים עצומות, פותחים. ברכת המזון, ברכת הלבנה, ברכת החמה. חוזרים למיטה, שותים קולה, שותים. בואי נע, אנשים אוכלים. אתה יודע כמה אוכל? זה רק לאכול. סעודה ראשונה, יאללה, אוכלים. דגים, בשר, זה, עוגות, זה, בוא, שם, שתייה, יאללה. בוא נלך, חוזר, הולכים ללימוד, חוזרים, פותחים את הסיר של הצ'ונט. מסכן הסיר הזה. אתם לא יודעים איזה גלגולים הוא עובר. אתם לא מבינים מה עובר מהלילה עד הבוקר. אני אומר לכם, זה גלגול של אחד שעשה עבירות נוראות, מפרקים אותו. את הצורה מפרקים לו. אחר כך מגיע הבוקר, יאללה, נוחתים על החמין, ואללה זה. אחר כך סעודה שלישית, ואחר כך סעודה רביעית. בואי נע, מה העניינים איתכם? אתם רק אוכלים. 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 מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? גדול. מה אני רוצה להיות? גדול. מה את זה? הכל בסדר. אחת השאלות הכי מטורפות שיש ביקום. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? מה, ותגיד לי, מה, ואם תהיה, ואם תלמד בישיבה, מאיפה יהיה לך כסף? אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא בשביל שיהיה לי כסף. אני עובד את הקדוש ברוך הוא כי צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אני הולך אחרי השם, ואני יודע שהקדוש ברוך הוא דואג למי שנמצא איתו. ביטחוני בצורי זה אוצרי. רבותי, אני לא מקנה באותם אנשים שדוד המלך אומר עליהם, הבוטחים ברוב חילם וברוב אושרם התעללו.